תלוי בי, אז בוא ננסה, כי זה תלוי איך אני מסתכל על זה, בוא נבדוק מה אני אסתכל יותר טוב ויותר רע. אבל אם אתה מסתכל עוד יותר לעומק, אתה מבין שזה בכלל לא קשור למה שקורה בחוץ, זה קשור אך ורק לך, והסיבה שיש לך טוב ורע בחיים, זה בכלל בגלל סיבה אחרת, זה בכלל בגלל שאתה צריך להיות קיים, בשביל להיות כמה אתה צריך רצון, והרצון, תפקידו לקחת דברים סתמים, ולהגיד שהם רעים, ודברים סתמים אחרים, ולהגיד שהם טובים. וזה לא משנה מה אתה תעשה, בשביל להיות קיים, אתה צריך להגיד על משהו שהוא רע, להגיד על משהו שהוא טוב, ואם אתה לא תגיד את זה, אתה תהיה בהרמוניה, ואחר כך אתה תהיה בשעמום, ואתה תהיה בדיכאון, כי יש לך רצון, כי פה, כי שם, וכו' וכו' וכו'. ואז אתה בעצם מבין שלא משנה איך תרב את זה, אתה בסוף תגיע בדיוק לאותה תחושה, ואני אגיד לך אותו מזה, וגם אם אתה תקנה בדיוק את הרכב שרצית, אז הוא יהיה חייב ליצור לך את אותו תחושת רע, משהו אחר בחיים, כי אי אפשר בלי רע בכלל. אי אפשר בלי רע. אז גם אם אתה תבחר את הדבר שאתה תהיה מרוצה ממנו, אז יהיה חייב להיות משהו אחר שאתה תסבול ממנו בשביל שהמשחק ימשיך, כי אם לא יהיה משהו שתסבול ממנו, איך תהיה לך מטרה? תחשוב דוגמה, נגיד אתה בוחר משהו שאתה הכי מרוצה ממנו בעולם. עכשיו, אם נגמר, אז כאילו לכאורה, נגמר לך המטרות. לכאורה. עכשיו, כדי שתהיה לך מוטיבציה לנוע, אתה חייב שיהיה לך קונפליקט מולך, אתה חייב שיבוא לזירה מולך כוח שאתה תפחד ממנו. ככה שבכל מקרה הוא יופיע שם. בכל מקרה, כאילו, אם לא בצורה הזאת, אז בצורה, אם לא תסבול מזה, תסבול משהו אחר. בכל מקרה. ואז אתה מבין את זה, אז כבר השאלה הופכת למקום, איך אני אדע מה יותר טוב לי? מה יותר טוב לך? מה אתה רוצה, כאילו? אתה לא תסבול מפה, אתה תסבול משם, אתה לא תסבול משם, כאילו... גם להפך, אם אתה לא תהנה, זה גם על הצד הטוב. כי אתה גם צריך לדעת שאם אתה לא תהנה מפה, אתה תהנה משם. כי בסופו של דבר, אם לא תהיה הנאה, גם לא יהיה משחק. המוח שלך, כדי לשמר את הקיום שלך, יהיה חייב לתת לך ליהנות ממשהו. כי אם אתה רק תסבול, אתה גם לא תהיה קיים. המנגנון, בשביל לתחזק את זה שתהיה קיים, הוא צריך לוודא שתסבול משהו, צריך לוודא שתהנה ממשהו. והוא צריך לשמור על מינונים מסוימים שווים. כי אם אתה רק תסבול, לא תרצה יותר ליהנות, אז נגמר המשחק. אם רק תהנה, אין לך יותר מה להתקדם, גם כן נגמר המשחק, כאילו. לכן המוח שלך בכל מקרה ייצר חוויות של סבל, ייצר חוויות של הנאה. אז בעצם השאלה נשאלת היא, טוב, אז עכשיו השאלה כבר לא תהיה איך לבחור את משהו, השאלה לא תהיה מה טוב לי לבחור, השאלה לא תהיה מה יותר טוב לי לבחור, השאלה תהיה, תגיד, איך אני מתמודד עם זה שבכל בחירה שאני בוחר יש לי איזה חיסרון שאני תקוע איתו לנצח? ואז השאלה יותר מתקדמת יהיה, רגע אחד, מה אני הכי בטוח? שבכל בחירה שאני אבחר, יש בחיסרון. אבל האם באמת החיסרון הוא חיסרון? אולי החיסרון הוא לא חיסרון. אולי זה ש... אולי התחושה הזאת שאומרת, זה חסר לי, היא לא רעה. שזה בהפוך על הפוך, זה כאילו להגיד, אוקיי, אני לוקח צורה שיש בחיסרון, שלי כרגע נראה שיש בחיסרון. ואני רואה את הצורה השנייה, אני אומר, אני רוצה את היתרון ששם. ואז אתה מתחיל להרגיש רע מהתחושה שאומרת, אני רוצה להיות שם. ואז אתה אומר, רגע, אולי התחושה הזאת שאומרת, אני רוצה להיות שם, שאני מגדיר אותה כתחושת סבל רע, אולי מושלמת בכלל. אולי כאילו, אולי התחושה עצמה של הסבל שלה, אני רוצה להיות שם, אולי לא צריך לברוח ממנה. מי החליט שהיא עצמה רעה? עכשיו, אתה היית שואל את השאלה הזאת בדרך כלל. לא, גם אם לא מפעילה אותך, לא היא טובה איך שהיא. כן. אולי מושלמת איך שהיא, אולי נבדל בין התחושה של טוב לי לתחושה של רע לי. אולי זה אותו דבר. עכשיו, מתי אתה שואל את השאלות האלה? בדרך כלל אתה שואל אותם, אתה הרבה פעמים שואל אותם ברמה הפילוסופית, אבל אתה שואל אותם ברמה המוחשית כשאתה מבין שאין לך ברירה, אתה תהיה תמיד עם תחושת חיסרון ועכשיו צריך לתת לך להסתדר עם זה. אם אתה עוד לא מבין את זה, אתה אומר, כן, איך אני אמצא את ה... איפה אני אמצא את הפרצה בחוק, את הצורה הזאת שכשאין לי אותה, יהיה לי טוב. כן. בסדר, תמשיך לחפש, תחפש, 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 בסוף תקבל את הצורה הזאת, ואז תראה שירה לך מכיוון אחר, ואז תגלה, עכשיו הבנתי. שבכל מקרה אני בחיסרון. אם תבין, או שמונה חיים, שרעת שתבין. לפעמים לא הספקת, לפעמים, נכון, לפעמים גם את זה לא תגיע לזה. כן. בכל מקרה, בהנחה שהגעת לזה, ואז אתה אומר, וואלה, אז תמיד אני בחיסרון. אז אוקיי, עכשיו מה עושים? ועכשיו, אתה אומר, בוא נבדוק למה בכלל יש לי תחושת חיסרון, כי אני חושב שפה אין לי את מה שיש לי שם. כי יש הבדל בין פה לשם. ואז אתה מתחיל להטיל ספק בדברים, ואז אתה אומר, רגע, גיליתי בכלל שלא חסר כלום. שלא חסר כלום, בשום שלב לא היה חסר כלום. ואחרי שגילית שלא חסר כלום, עכשיו גיליתי, אם גיליתי אני לא בטוח, כל הסיפור, לא, בהנחה שהבנת ולא הבנת וכן הבנת, גילית שלא חסר כלום, בסדר עכשיו? אחרי שלא חסר כלום, עכשיו אתה משחק משחק, אז איך הוא משחק משחק אם לא חסר כלום? בסדר, הבנו. הלאה, הוא שיחק את המשחק, ועכשיו קודם כל לא חסר כלום. חסר משהו? לא חסר כלום.
צריך לשנות משהו, לא צריך לשנות כלום, הכל טוב, איך שהוא יש עץ, עומד, המצב מושלם איכשהו תמיד בכל מקרה. עכשיו משחקים משחק, בוא נגיד שזה טוב וזה רע, ואז שנבחר דבר אחד, יהיה חסר לי את השני, אבל זה רק משחק. כי אם אתה לוקח ברצינות את המשחק הזה, אז אתה בבעיה רצינית. אתה אומר, רגע, אני נתקעתי פה חיסרון תמידי מול העיניים, אבל זה לא באמת, זה רק משחק. עכשיו, אם אתה לא מבין את הסיפור הזה שלא חסר כלום, אז אתה אומר, רגע, אבל חסר לי, חסר לי, חסר לי, אבל מה אתה רוצה? מי אמר זה חסר בכלל? זה לא חסר. לא חסר כלום. למה אני לא משתכנע מזה? זה נשמע לי הגיוני, אבל עדיין אני לא משתכנע. כי זה רק נשמע לך הגיוני. אני אסביר לך פרקטית, כי אתה לא בדקת שמה שאני אומר זה נכון. תסתכל. כשהיית ילד, בשלב הקצת יותר מתקדם, חשבת שיש טוב ורע. נכון היום, כשאומרים לך בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, אתה חושב שאתה כרגע חווה, שלומר שבכל דבר יש יותר יתרונות, יש גם יתרונות וחסרונות, זה יותר נראה לך אמיתי מאשר לומר שיש טוב ורע, נכון? נכון? אם יבוא מישהו ולהגיד יש טוב ורע, יבוא מישהו ולהגיד יש דברים שהם יותר טובים ורעים, יותר רעים וטובים, ביחס למה שאתה רוצה באותו רגע, ובכל דבר יש יתרונות וחסרונות, זה נראה לך יותר הגיוני, נכון? יותר חווייתי. למה? כי בדקת את התיאוריה הזאת, עברת פרט פרט, סעיף סעיף, אבל רגע, בוא נראה, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון. אבל עכשיו, אז אנחנו עוברים לרמה הבאה שאומרת, תקשיב, לא משנה מה יהיה לך, יהיה לך חיסרון באותו מידה כמו שיש לך עכשיו. זה נראה לא הגיוני, זה לא אינטואיטיבי. למה זה לא אינטואיטיבי? כי כל המשחק פה בנוי על זה שאתה גם לא יודע את זה. תבין משהו, יש פה עוד היבט נוסף במה שאמרתי. כי ככל שאתה נהיה יותר חכם, אז לכאורה אתה גם פחות משחק. הראשון שאמר שיש טוב ורע, תראו, ההוא שלא יודע שיש טוב ורע לא שיחק. ילד, אפס. עכשיו, ההוא שידע שיש טוב ורע, הוא הכי שיחק. הוא אמר, אני רוצה את הטוב ולא את הרע, אני רוצה את הטוב ולא את הרע, אני רוצה את הטוב ולא את הרע. עכשיו, הרגע שהבנת שבכל דבר יש טוב ורע, נהיית יותר רגוע, אבל גם אתה פחות משחק. אבל אם הבנת שבכל דבר יש טוב ורע באופן שווה, אוקיי, עכשיו אתה כאילו עוד יותר רגוע, אבל מצד שני אתה לא משחק בכלל. ואם הבנת שבכלל זה שום חיסרון, אתה הכי רגוע, אבל אתה בכלל לא משחק, נכון? לכן המשחק, כדי לשמר על עצמו, בנה לך מנגנון שאתה גם לא תדע את זה. כאילו זה יהיה נכון ואתה לא תדע את זה. כאילו אתה תבין את זה ולא תחשוב את זה. אני מסביר שהמשחק לכשעצמו, המנגנון של המשחק, בנה את הבן אדם בצורה כזאת שאם הוא יפעיל את המוח הוא יראה את זה, אבל שביום הוא לא יראה את זה. למה? כי אם אתה ביום יום, איך שאתה קם בבוקר, אתה תראה שבסופו של דבר זה אותו דבר, אז אתה לא תהיה קיים, כי אם אתה תסתכל לשם ותראה שם את זה, תראה, אין אני ולא אני, בשכל גם אין הבדל בין אני ללא אני, בסדר, כי זה אותו דבר, אתה לא בטוח, זה מאוד הגיוני, אבל אתה לא חווה את זה, כי אם אתה תחווה את זה לא יהיה משחק. אז כאילו המנגנון כדי בנה את הטיפשות, טיפשות, הסתרה, כדי שאתה לא תראה, כדי שאתה לא תראה את השכל שבדבר, כדי שתשחק. עכשיו, רגע, עכשיו, אם תשים לב, הטענה, אתה נמצא ברף לא של הטוב והרע, אתה נמצא ברף שיש גם יתרונות יחסיים, גם חסרונות יחסיים, וזה תלוי מה שאתה רוצה באותו רגע או במשהו כלשהו. אבל אתה לא נמצא ברף היותר עליון שאומר שזה שווה, שטוב ורע זה שווה בכלל. למה? כי ברף היותר עליון יש פחות קיום. אתה כאילו יותר מתקרב לצורה המקורית של המשחק, אבל בצורה המקורית יש פחות צורות, יש פחות אלמנטים, פחות... אתה מבין? זה הסיפור, כי אתה שואל אותי למה אני לא חווה את זה. כי המשחק עצמו גורם לך לא לחוות את זה כדי שתוכל לשחק בו. עכשיו, השאלה היא, האם אתה חווה שהמשחק גורם לך לחוות את זה כדי שתוכל לשחק בו, או שאתה חושב שזה באמת ככה? כאילו, עכשיו, ככל שאתה מסתכל על זה יותר, ככל, תראה, בוא תחשוב בהיגיון, נגיד שאתה חי 30 שנה בכדור הארץ. כמה זמן מהחיים שלך, תחלק את כל המחשבות שלך לקטגוריות. כמה זמן מהחיים חשבת בטוב ורע מוחלטים, כמה זמן מהחיים חשבת בטוב ורע יחסיים, וכמה זמן מהחיים חשבת באין הבדל. לא הרבה חשבת באין הבדל. יפה, לכן אתה גם לא חווה את זה כל כך. זאת אומרת, לו יצויר שנגיד, היית חי בסביבה, סביבך, שמעבירה לך כל הזמן את המסרים בצורת החשיבה, שאומרת, תקשיב, בסופו של דבר זה אותו דבר, בסופו של דבר אותו דבר, בסופו של דבר אותו דבר, ומסבירה לך את הרציונל שבזה, והיית חושב על זה כל היום, אז גם היית חווה את זה. אלא מה? שכשאתה פותח טלוויזיה, אומרים לך זה טוב וזה רע. ואתה רואה את הטלוויזיה כל יום, כל יום, בכל הקשר, בכל היבט, בכל אלמנט. אז זהו.
תיקח את כל המסרים שאתה רואה סביבך, כמה הם מתרכזים ליש טוב ורע, כמה מתרכזים ליש טוב ורע יחסי, וכמה מתרכזים לשניהם שווים, וכמה מתרכזים ואין שום חיסרון. אין שום חיסרון, לא תשמע בכלל, שניהם שווים תשמע קצת יותר, טוב ורע יחסי תשמע יותר, וטוב ורע תשמע עוד יותר. עובדתית, אם תיקח את החלוקה של כמות המסרים שמסתובבים סביבך בעולם, זה חלוקת ה... ככה התחלקו המסרים. והחוויה שלך מושפעת מהמחשבות שאתה חושב. למה בני אדם עושים את זה לעצמם? הם לא עושים את זה לעצמם, זה המשחק יכולים... עושה להם את זה. זה החיים עושים להם את זה, זה לא הם עושים את זה לעצמם. הם לא יכולים בשלב מסוים להגיע למה שאתה אומר, אז להפסיק. ולהיות מאושרים... הוא חוזר שחק רגיל. אבל איך תהיה מאושר? אתה לא מבין שכדי להיות מאושר אתה צריך לסבול? אין מאושר. בלמעלה אין מאושר. נגמר המאושר. הבלוף הזה של המאושר גם הוא נעלם. מה זה מאושר? איך הגעת לי? מה זה מאושר בכלל? שיש לך את מה שאתה רוצה? בשביל אבל אתה צריך לסבול קודם. מה זה מאושר הזה? אבל זה כל אלה שהולכים לרוך נקיות, הם כאילו הם סובלים, הם רוצים לחפש את האושר. וזה המחלה הראשונה. זאת האחת. אחר כך הם צריכים להבין שזה לא קשור בכלל לאושר, לתחושות שלך. כי יש... מי שלא מוצאים את טוב לרע, הוא לא נמצא בפחות סבל מה שיש. יש דבר אחד שהוא בטוח. לא נכון, הוא גם נמצא פחות עושר. יש דבר אחד שהוא בטוח. יש דבר אחד שהוא בטוח ב-100%. כל זמן שאתה מבדיל בין דבר להיפוכו, אתה תהיה עם תחושה של חיסרון נקודה. זה ב-100% נכון. לא משנה איך תסובב את זה, זה בטוח נכון. כל זמן שאתה מבדיל בין משהו למשהו, אתה תרגיש שמשהו חסר משהו, ואז תהיה לך תחושת חיסרון. זה בטוח נכון. מה שאומר, שאם לא תבדיל בין משהו למשהו, אז בטוח לא לך חיסרון. וזה המרכז של הדבר. כל השאר זה, אתה סובל מפה, סובל משם, סובל בדרגה כזאת, סובל קביעה קלה, קביעה קשה. אבל גם לא תהנה. אתה הולך לסרום, אתה גם תהנה. קודם כל, גם לא תהיה חסר את ה... כן, בסדר. קודם כל, גם לא תהיה חסר את הלא תהנה. אני אומר לך שבסופו של דבר, אחרי אין חיסרון, יש עוד משחק, עוד חיים שלמים, סיפורים ועניינים. אז רק שתהיה, תמשיך. שיהיה את ה... אתה תמיד רוצה, כן, מה אחר כך, מה אחר כך? אני רואה, עד שהגענו שיחה שהכל נבנה בצורה יפה, טוב, אז אחרי אין שום חיסרון, אז אחר כך אתה מבין שאין חיסרון בין החיסרון לשלמות. זאת אומרת, בוא נלך על אותו צד של בהתחלה טוב ורע, אחר כך טוב ורע יחסי, אחר כך שווה, אחר כך בכלל אין שום חיסרון, שווה, תמיד יש חיסרון ויתרון באופן שווה, אחר כך אין שום חיסרון ואין יתרון בכלל, ואחר כך אין הבדל בין כל הפרספקטיבות. יש אחר כך את הפרספקטיבה הנוספת, שבה אין הבדל שמבחינתך להגיד זה טוב וזה רע. או להגיד זה יותר טוב וזה יותר רע, או להגיד שניהם טובים ושניהם רעים באותו מידה, או להגיד הם לא טובים ולא רעים בכלל, מבחינתך זה אותו דבר. אוקיי. ומה, אז יש עוד משהו? זהו. אוקיי, לא. כן, יש עוד משהו נוסף. שנייה, לא, שאחר כך... תעשה סולם, אם אי פעם אני אשאל, אתה לא תהיה פה, אני אדע. אני אסביר לך. קודם כל, אם תטפס לפה, אתה כבר תראה את ההמשך. אני אסביר לך. אחר כך יש עוד דבר. שהוא אומר, אין הבדל בין להגיד שיש טוב ורע מוחלטים, לבין להגיד טוב ורע יחסי. תראה, מה אמרנו? טוב ורע מוחלט, מוחלט. טוב או רע. גם, אוקיי, פה יש טוב ורע, פה יש טוב ורע, תלוי בכמויות. אחר כך תראה, פה יש טוב ורע וטוב ורע באופן שווה. אחר כך תראה, אין בכלל טוב ורע. אחר כך תראה, אין הבדל ביניהם. אחר כך תראה, אין הבדל בין להגיד, אין הבדל לכל מה שאמרנו קודם. עכשיו זה כל פעם, כאילו, מה שהגעת, זה לא שונה מהקודמים. מה שהגעת, יפה, הבנת את זה? יפה, זה לא שונה מהקודמים. הבנת את זה? יפה, זה לא שונה מהקודמים. בדיוק. אוקיי. ככה זה המשיך עד לסוף. זה מתחבר טוב למה שדיברתי איתו, מה ש... אני יודע שזה מתחבר, זה תמיד מתחבר. לא. אני הבנתי שזה הגדרה וזה וזה. לא, אבל זה... מכת מסיבה. ולכן, אם אתה שואל מה יותר טוב, אז מה אתה אומר, מה הוא רוצה מה יותר טוב? יהיה לו את זה, הוא יתלונן על זה, יהיה לו את זה, הוא יתלונן על זה, יהיה לו טוב, הוא יתלונן שמשעמם, לא יהיה לו משעמם, הוא יתלונן שזה, הוא יתלונן על משהו בסוף, הוא רק לא קולט את זה. הוא עוד מעט הולך להתלונן על ההפך, הוא רק לא שם לב לזה. יהיה לו זוגיות טובה, הוא יגיד, רע לי עכשיו יותר בעבודה, כי אני חווה שם שנאה ועוינות כלפיי. יהיה לו זוגיות רעה, הוא יגיד, איזה כיף לי בעבודה, כי לפחות שמחייכים אליי ואין לי מחויבות ו... משהו התלונן הבן אדם, הוא רק לא קולט את זה. הוא רק לא קולט את מה שהולך להיות. לכן, הפתרון האמיתי זה להסתכל פנימה. ובעיקרון יש משחק, צחק את המשחק, אבל אם אתה חושב שהוא רציני, אתה בבעיה.
אם אתה חושב שהוא משחק, אתה אומר, מה זה משנה? בסדר, אז יהיה לי רע, אז מה יקרה אם יהיה לי רע? אז יהיה לי רע, מה הבעיה? אז אני אבחר את זה, ויהיה לי רע שאני לא שם, וזה שיהיה לי רע, אז יהיה לי רע. אז מה? קודם כל, בזכות יש משחק. אם יהיה לך רע, לא יהיה לך גם טוב. זה דבר ראשון. דבר שני, יהיה לך רע מפה, זה איש שיתקזז לך בדברים אחרים. אתה אומר, לא, לא מוכן שיהיה לי רע, לא מוכן שיהיה לי רע. אז אי אפשר לשחק. לא, אני רוצה שיהיה לי טוב בלי רע. אפשרי, אבל זה מחוץ לשכל. לגבי זה שאמרת שאתה מתקדם, שאתה מתקרב, אז אתה פחות משחק גם. נכון? יש את העניין הזה? לא, אבל זה נכון, כי אתה מתקרב, כי זה הכל ביחס לאחדות השקרית בעיקרון. אתה? כן. מה אמרת? שבשלב מסוים גם את זה אתה עובר, ואז אתה משחק כרגיל. ואז אתה כפול פעם. נכון, בדיוק. כי אם אתה מכוון לכיוון הלא נכון, אתה אומר אין הבדל, אוקיי, יש פחות הבדל, פחות הבדל, פחות הבדל, זה ההפך של יש הבדל. ובסוף אין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל, אז אתה כל כך רגיל בכלל. כן, אבל... לכן בדרך כלל, לפעמים אנשים רוחניים הם פחות מתעסקים בגשמיות. הם פחות משנה להם אם יש מלך או אין מלך, פחות משנה להם איזה מיטה הם ישנים, פחות משנה להם כל מיני דברים. כלומר, אין הבדל, מה זה משנה? מה שהם מוזרים? בסדר, אבל מה האמת? מה האמת? בסדר, זה שלב. זה באמת מסוים, לא, שלב, לא בכך הכרחי, שלב מסוים. לא חייבים לעבור דרכו? לא. למה לא חייבים לעבור דרכו? אני אסביר לך למה. כי בסופו של דבר אתה צריך את כל המכלול ביחד. אני יכול להגיד לך שיש אנשים שיכולים להתחיל בלא משנה לי, ואומרים, טוב, אנחנו כבר מתקדמים רוחנית, זה כמו אלה שאומרים, אנחנו כבר נולדנו רוחנים, אנחנו נולדנו בלא משנה. אבל זה לא נכון. כולם רוצים להגיע לשם, לכן הם חושבים, אה, אנחנו כבר פה, אנחנו בכלל רוחנים טבעיים. לא, לא, גם הם לא רוחנים, אם הם יגיעו לשם לא רוחנים וגם אתה לא רוחני, אתה צריך להשלים את הכיוון ההפוך. אתה צריך להגיע לכן משנה, אתה צריך להגיע לכן לאהוב, לכן לשנוא, לכל הדבר, ומה אם לאהוב ולשנוא, מה אם זה חסר לך? המציאות היא סך כל הדברים. כן, אבל אם אתה יודע שבמוחלט זה לא משנה... אז אתה לא צריך להגיע לשום מקום בכלל. ואז מוריד לך את הדרייב. לא. אז אתה לא הבנת מה פירוש לא משנה. שזה גם כן משנה. לא משנה שזה משנה. זה מסתדר לי כמו אין סוף. אתה אומר, הלא משנה, הלא משנה הוא יחסי... תגדיר לא משנה, יפה. יפה, הוא לא משנה בתווך, אבל זה לא לא משנה, לא משנה במהות המוחלטת. יפה, סוגים גם שלא משנה. הוא הגיע עם להערה. לא משנה כאילו בין צורות, זה כמובן? אנחנו דיברנו על קודם שמשתמשים באיזה מושג, והוא נכון באופן יחסי ולא באופן מוחלט. נגיד שהוא אמר לא משנה, הוא התכוון לומר שהוא דיבר על לא משנה יחסי. זאת אומרת, זה לא משנה אם זה ככה או ככה, אבל זה כן משנה אם זה משנה או לא משנה. איך אני יודע? כלומר, זה לא משנה ולכן אין מה לעשות, ולכן לא צריך לעשות כלום. אז אתה כן עובדים במשנה, לא משנה. זה לא משנה בגלל שאתה לא יודע מה לעשות. יש לא משנה בכלל, שבו זה גם לא משנה אם זה משנה או לא משנה. אתה יכול להגיד שזה טוב וזה רע, אתה יכול להגיד שזה יותר טוב ויותר רע, אתה יכול להגיד ששניהם רעים, אתה יכול להגיד ששניהם טובים, אתה יכול להגיד שאין טוב ורע בכלל. זה לא משנה, אבל לא לא משנה במובן של אין טוב ורע. לא, לא, לא משנה במובן של לא, אתה גם יכול להגיד שזה טוב וזה רע, וזה בדיוק כמו שתגיד שזה לא טוב ולא רע, זה אותו דבר. אבל איך משהו יכול להיות... אתה יכול להגיד שזה רק טוב, אתה יכול להגיד שזה רק רע, ובחוויה נשאר בתחושה של אני בכלל לא ראיתי פה טוב ורע. זה הכוונה לא משנה. לא, עוד פעם, יש את ההוא שאומר, אני אסביר את זה, אתה נחבר את זה. יש את ההוא שאומר זה טוב, זה רע, אוקיי? יש תאו שאומר, זה גם טוב גם רע, פה יש יותר טוב ויותר רע, ויש תאו שאומר, שניהם טובים רעים באותו מידה, ויש תאו שאומר, אין טוב ורע. בסדר? עכשיו, מי לכאורה הגיע ללא משנה? אין טוב ורע. אז זה לא נכון. הוא עדיין אומר, לא, אבל זה משנה. אל תגיד שזה טוב וזה רע. מאוד משנה מה תגיד, אל תגיד זה טוב וזה רע, תגיד שאין טוב ורע. אז אתה במשנה. יש תאו שאמר, תקשיב, אתה לא מבין, זה לא משנה בכלל. אתה יכול להגיד זה טוב וזה רע, ומבחינתך זה כאילו אמרת, אין טוב ורע. של שני הקצוות, כאילו, הוא אמר אין טוב ורע בכלל, הוא אמר זה טוב וזה רע. זה הכי טוב וזה הכי רע, זה רק טוב וזה רק רע. יש אחד אומר זה רק טוב וזה רק רע, נכון? הוא כאילו הכי פרימיטיבי. הוא אומר זה רק טוב, זה רק רע, והוא כאילו לא רואה מילימטר, כן. הוא כאילו הכי פרימיטיבי. יש את האחים מתקדם שאומר לא, אין בכלל טוב ורע. כן. מה האמת? ששניהם כאילו תקועים איפשהו. מה האמת? שאתה יכול, בלא משנה המוחלט, אתה יכול להגיד זה רק טוב, זה רק רע, אני רוצה רק את זה בלי שכל, אוהב את זה בלי תנאים.
אותו אני שונא בלי תנאים כי ככה וזהו ובלי תנאים. ובו זמנית מבחינתך זה כאילו אמרת אני לא יודע בכלל מה זה אהבה ושנאה, על מה מדובר? מה, איך הגענו לפה בכלל? עכשיו, עכשיו ככל שאתה יותר לא יודע, ככה יש לך יותר סיכוי להיות בהפכים. אם אתה בחור חכם ופיקח וכל לא מתעסק בתחרויות ידע, בתחרויות היגאות, בצי היגאות, כל מיני שטויות כאלה, אוקיי? רוחנית. אם אתה כל הזמן מפתח את השכל שלך ואתה חושב שהשכל שלך זה הכי חשוב וכו' וכו' וכו', ומי שהבין, הבין מה שהבין, אוקיי? אז אתה אומר, אבל איך זה יכול להיות? אבל פה אני אומר שזה טוב וזה רע, ופה אני אומר שאין טוב ורע, אני לא מסתדר, אני לא יודע, אני לא יודע איפה להיות. אבל אם אתה יותר חכם, ואז אתה מגיע מחוץ לשכל בכלל, ואתה לא יודע כלום, אז כשלא יודעים כלום, אז אתה גם לא יודע בכלל שיש הבדל בין להגיד זה טוב וזה רע, להגיד אין טוב ורע. אתה יודע באמת שיש הבדל בין אין טוב ורע ל... יש טוב ורע, אתה יודע שיש הבדל. אולי אין טוב ורע וזה טוב או זה רע זה אותו דבר. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? אתה בשכל. מי עושה שכל שלך צודק? אף אחד. אז אתה לא באמת יודע. אם אתה באמת חווה את זה, אז אתה יכול להיות בשניהם ואין שום שאלה. כן, זה כמו שאז אמרת, כאילו 100% טוב, 100% רע, 100% טוב ורע ביחד, כאילו... ו-100% אין הבדל ביניהם. כן. אני אפשר לקרוא לזה הסולם של אליעד? כן. הבנו? והדרך לשם היא על ידי... לא, אז אני אסביר את הדרך. הדרך לשם היא לא בהכרח עובדת ככה, זה לא הסולם, זה המדרון. סתם, זה לא המדרון, זה המחלקות, אני אסביר. זה לא סולם, אתה לא באמת צריך לטפס. אתה צריך להבין את זה. אתה צריך לנסות לראות את הכל בבת אחת. זה לא...